שלום לצופים בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. האורחת שלי באולפן הערב היא איילת חכמון, עורכת דין, שעשתה הסבה מדהימה לביור. מה זה אומר בעצם קודם ביור? קודם כל אני עדיין עורכת דין. כן. ואני משלבת, ממש... משלבת. משלבת בין שני הדברים. לפני כמה חודשים, פשוט נשבר לי. אמרתי, זהו, אני לא מצליחה כל פעם שאני רוצה לקנות בגד יפה או בגד חדש שאני יכולה להגיע איתו לבית משפט, לנסוע לחול. זה קצת לא משתלם. ואז ביחד עם שותפה שקוראים לה רודהן, החלטנו לייבא חליפות לנשות עסקים ועורכות דין במידות ביניים ובמידות גדולות. גם את וגם אני עכשיו לובשות את הבגדים של ביור. הנה, אני מדגמנת, כמו שרואים, גם החולצה וגם הז'קט היפה שהוא גם ארוך. גלימתי יפה כזה. וגם זה... אני אציג. אוללה! זו החולצה. שמי, לא רואים את הסוף. וזה הג'קט. מקסים. אז זה באמת דברים מיוחדים, בשיק כזה חולי. נכון. יש פה כל מיני סלסלות, מלמלות, איך שקוראים לזה, אני אפילו לא בדיוק יודעת את ה... פלו, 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 פלו. שיהיה פלו, פלו. שזה בגדים שבאמת מחמיאים. הם מונחים בצורה באמת יוצא דופן מתאימה. זה לא אלים וסקים, זה באמת צמוד ומחמיא ומחטב ו... אז קודם כל, את אמרת משהו מאוד מאוד נכון. זרקת ככה במקרה את המילה סקים. ולא רציתי סקים. רציתי בגד שיושב, שמחטב, שאני נכנס לפגישה או שאני נכנס לבית משפט, אני נראה את עורך הדין שווה. שווה, אהבתי את השווה. וככה גם רציתי שהחברות שלי ירגישו. כן. ובאמת התחלנו, עשינו ניסיון. וזה נהיה מטורף, ונגמר פתאום, כי הם נגמרו כמעט כל הבגדים, וכבר עכשיו הבאנו... מוקדם מהצפוי, כמו שאמרת. הרבה יותר מוקדם מהצפוי, כן. ממש לא... את כבר במשלוח השני, נכון? שכבר הוא זמן עוד לפני היריד שיש מחר בגני תקווה, ולפני המחירה בראשון שיש, בעיריית ראשון, וזה חוויה. וזה כיף להתעסק בצד היפה של החיים. פתאום הלקוחות הם לא איזה עבריינים שמעצבנים. קודם כל, העבריינים לא מעצבנים. לא, הסיפורים שהם קשורים אליהם מעצבנים. אבל האנרגיה היא שונה. זה, במשפטים, האנרגיה, מטבע הדברים, את עורכת דין, ואת עורכת דין תותחית. תודה רבה, גם את. ואת מתעסקת בדיני משפחה. וזה המון ריבים, וזה המון המון מלחמות. ופתאום את באה, ואין ריבים. כולם רוצים להיות יפים. כולם רוצים ומצליחים, פשוט. ומצליח להם. ומצליח. זה וזה עובד. נורא כיף. וזה נורא מצחיק, כי כשאני מלבישה, אז דעת, אז אנחנו קצת מרימות וקצת נוגעות וקצת מסדרות, פתאום אני תופסת את זה ואני אומרת, רגע, אבל אני פליליסטית. הטרדה מינית, מישוש. זה בכלל יכול להיות הטרדה מינית, אז אני מוצאת עצמי עוצרת. שואלי, סליחה, זה בסדר? עכשיו, אף אחת מהמוכרות לא שואלת, אבל זהו, זה ה... כן, ורציתי לשאול, איך את בוחרת את הבגדים, כאילו מקטלוגים, ממששת אותם, רואה אותם, פוגשת אותם, וירטואלית, לא וירטואלית, איך? אז אני אספר, בפעם הראשונה שנסענו לאיסטנבול, אני חושבת שהייתי פעם אחת באיסטנבול לפני המון המון שנים, לא ידענו מה לעשות, פשוט נחתנו והתחלנו ללכת, הייתי עם כאבי גב, פריצת דיסק, אוי אוי אוי. השותפה שלי הביאה לי כדורים, שלא יחב לי הגב, ופשוט צעדנו. וכל פעם שראינו משהו, פשוט קנינו. זו הייתה הנסיעה הראשונה, אבל זה לא היה מספיק. ואז אחד הלקוחות שלי אמר לי, רגע, אני מכיר ושמע ועזר, והכירו לנו שם המילי מכס יהודים, שטיילו איתנו והסתובבו, וכל דבר מדדתי, וראיתי שזה יושב כמו שצריך, ושזה מדויק, וככה אני רוצה להתלבש, ושהבד נעים, ושהתפירה טובה. וככה המשכנו. אז פשוט בחרתם, פיזית. ממש, כל בגד. הלכתם וראיתם, וזה לא מפחיד ומסוכן שם קצת בתקופה הזאת באיסטנבול? אומרים שזה יד משרד הביטחון, יש אזהרת מסע. תראי, נורא כיף שם. את יודעת את השפה? לא. לא, אוקיי. אני לא יודעת את השפה. אבל שם מזהים אותך כישראלית, הם ישר מריחים ישראלים ומדברים איתם עברית. אני יודעת שאני הייתי שם לפני באמת הרבה שנים. הם קודם כל מאוד מתגעגעים אלינו. והם מתנהגים אלינו מאוד מאוד יפה. התנהגו כולם, אנחנו עד היום עם חלק מהמוכרים, אנחנו מסתמסות ומה נשמע וכאלה.
קשרים אנושיים, אישיים, חמים. בסופו של יום כולנו רוצים שיהיה לנו טוב, אז כן. הם רוצים למכור, אני רוצה לקנות. אווירה טובה. זה ווין ווין, כולם מרוצים. כן. כולם מרוצים. יפה. מה החלום שלך? אני חושבת שאני מגשימה אותו עכשיו. איזה כיף לשמוע דבר כזה, להגשים חלומות. זה ממש זה. זה. ברור שמי שעובד במה שהוא באמת טועה ורצה, זה מצליח. תראה, א', אני מאוד מאוד אוהבת את המשפטים. אני כבר כמעט 20 שנה עורכת דין. וכיף לי. אבל הייתי חייבת גם להוסיף אנרגיה אחרת, חיובית יותר, כיפית. והאמת שכבר, זה נשמע מצחיק, אבל די הוכחתי שאני חכמה, אז... כשם משפחתך. אז בא לי רק להיות יפה, מה רע בלהיות יפה? נשארה להיות יפה. איך אמרת קודם, שווה. כאילו, שווה. להרגיש שווה, להיכנס לבית המשפט, עם בגדים שהם גם באמת מתאימים, לא להתפשר על איזה משהו שהוא פשוט נמצא היה והוא לבן, שחור לבן או כחול לבן, משהו שהוא באמת... משהו שאת בוחרת. יהלום. והאמת שגם, את יודעת, את נראית טוב, את טוענת יותר טוב, את עושה הכל יותר טוב. זה אין... מהי שיטת השיווק שלך? מה שיטת השיווק? בכל זאת, עסק חדש, צריך להתניע אותו, להצליח בו, איך זה קורה? מישהו שאני מכירה אמר לי, נראה שאת עושה הכל על הדרך. אז זה לא באמת על הדרך. הלכנו לצלם מקצועי, ובפעם השנייה צילם לי עורך דין אלכס כהן, וצילמה, דגמנה עורך הדין דפנה לוי, שאת מכירה. תכף אנחנו גם נראה תמונות של כל מיני... ודגמנה לי דוגמנית מקצועית חני קליין, והיום מדגמנת לנו גם מלכת היופי של המידות הגדולות, ליה רותם. וזה התחיל שמישהי בא וקנתה, פרסמנו בפייסבוק, בצורה לא נכונה. וחברות הגיעו. מה זה אומר בצורה לא נכונה? תראה, אני לא יודעת לפרסם. כאילו חובבני התכוונת. ניסינו. כן. ניסינו. לא כל כך הצליח בהתחלה. כן. הרמנו הרבה טלפונים ווואטסאפים וכל מיני כאלה, כי כל פעם מישהו הסביר לי איך לעשות את זה. ואז הגיעו חברות, ומאוד אהבו, והצטלמו. ואז הם העבירו את זה הלאה, וזה עבר, ופתאום מפה לאוזן... ומחר שיש לנו את המחירה, פתאום מתקשרת אליי מי שמארגנת את המחירה, והיא אומרת לי שהתקשרו אליי אנשים מהוד השרון, כי זה הגיע בפייסבוק, ושאלו עד איזה מידות יש לנו. וואו. כי הן רוצות לבוא, כי הן רוצות להגיע מהוד השרון. וככה, וזה רץ. זאת אומרת שהלקוחות בעצם הפכו לדוגמניות מסתובבות. כן. כן. סוג של... אנחנו עכשיו נראה תכף תמונה שאת תספרי לנו, גם בתמונה אנחנו נוכל לראות כאן למשל מה אנחנו רואים. אז קודם כל... מי המצולמות? אז אני אתחיל מחני קליין, היא דוגמנית. היא מתחילה גם כן עוד מעט ליין שלה למידות גדולות. עשינו אודישנים והכל. החולצה יפה יפייה, הלבנה עם הסלסלות פליפ פליפ, או מה שזה לא יהיה. פלו פלו. אוקיי. הייתה לנו הפקה מדהימה. כן. צלה מדהים. הכל ב... אפשר לראות. אני דיגמנתי. יפה. שזה היה חלום חיי. וואו, אז גם הקשבת עוד חלום על הדרך. אנחנו כל הזמן, אני אומרת, כל הזמן אני לא שומרת על המשקל, ובסוף יצאתי דוגמנית, אז כאילו, מה רע? אז היה שווה לאכול מה שבא וגם לדגמן, אז... תלוי את מי את שואלת, אבל כן. למה? הנה, יש תוצאות. מגשימים חלומות בצורה כזו של כל מה שבעצם רצית את מקבלת. כן. בלי לסגור את הפה, שזה כיף גדול. משתדלת. טוב, נו. ואנחנו תכף נראה תמונה נוספת, שבתמונה הזאת גם אנחנו נראה את היצירות שאתם, את יצירות הביגוד האלה, כל הדברים המיוחדים האלה שאתם מביאים. הנה, למשל החולצה שאנחנו רואים, אני חושבת שאני לובשת את אותה חולצה בוורוד עכשיו. נכון. תכף תראו אותי עם הוורוד הזה, שזה אותו דבר כמו הלבן. זו בדיוק אותה חולצה. ואז החברות ואנשים שהתחילו לקנות אמרו לנו, טוב, אבל אנחנו לא כל היום בבית משפט, תביאי גם בצבעים אחרים. ואז עוד נישה, בעצם מהרעיון של בגדים לאורחות ולאורחות דין, זה גם מתפשט ל... וגם זה כיף ללכת מחויית. כיף זה סוואטשר עם טרנינג, אבל בסדר. תראי, אמא שלי אף פעם לא הרשתה לי לצאת מהבית עם טרנינג. באמת? לא.
תמיד היינו צריכים להתלבש. גם למכולת וגם לדואר וגם ל... כן, וגם לזרוק את הזבל. תשימי ירדם. באמת, לזרוק את הזבל עם... וואו, יש סטנדרטים גבוהים אצלכם. כן, אצלי לא תמיד הצלחתי, אבל כן. וואו, טוב, מעניין. עכשיו, רציתי לשאול, איפה בעצם קונים את זה? מה, דרך הפייסבוק עושים ביור? איך בדיוק מוצאים אתכם? אז קודם כל בפייסבוק זה נקרא Bio Executive Fashion for Real Women, שזה באמת לנשים אמיתיות. לא כולם אוהבים את ההגדרה, אבל בעיניי זו אישה אמיתית. והמטרה היא באמת להיות סקסית ויפה בכל מידה. ואנחנו עושים מחירות ביתיות. ואנחנו עושים ירידים. יש לנו מחר יריד בגני תקווה, קבוצה מגני תקווה שנקראת Ladies, ארגנה יריד לנשות היישוב ונשים מהסביבה לקדם עסקים. פנו אליי מעיריית ראשון. רגע, מה זה היריד הזה? מחר מה בעצם הולך להיות שם? אז אולי... מחר ביריד יש את כל היוצרות ומוכרות בגדים ומעצבות של תכשיטים ושל בגדים של נשות היישוב. אז יש שם קהילה. מאוד קהילתי. יש ראשת מועצה מצוינת, ויש את הליידיז שהקימו שתי בנות מאלפות, שאני אשמח, באמת אני ממליצה בחום שהן יבואו לכאן ויראו איך באמת נשים יוצרות חום וקבוצה מאוד חזקה של נשים ועוצמה נשית בגני תקווה. מוזמנות נשים בכל הארץ, תהיה גם תצוגת אופנה. מגיעות, זה מ-6 בערב עד 10, תהיה גם הרצאה ותהיה סטודיו שילמד ריקודי בטן וירקוד ריקודי בטן. פשי! שזו חוויה. וביום ראשון, ביום שני, סליחה, בעיריית ראשון, ארגון הנשים שם, איריס קגן, ארגנה כנס לנשים לכבוד יום האישה. באות נשים להרצות, אני ארצה. על השינויים שאני עוברת ועברתי, ויהיו מחירות גם של נשות ראשון. יפה. אז לסיום אני אשאל אותך, את מרוצה מהשינוי הזה, מהתוספת המשמעותית הזאת? אני מאושרת. כן? באמת, באמת. זה עשה טוב. אני חושבת שכל חלום שיש, לפעמים אין ברירה אלא להגשים אותו. איך הגעת לזה? אבל איך זה פתאום קרה שעשית את ה... את הסוויץ' הזה, סוג של, את השינוי הזה, את התוספת הזאת. אני חושבת שתמיד רציתי, ותמיד מאוד מאוד פחדתי, כי המשפטים הוא מאוד בטוח, הוא נעים לי, הוא טוב לי, אני קמה בבוקר, אני אוהבת את מה שאני עושה. אבל לפני כמה חודשים גילו לי גידול קטן בריאה. אוי. ממש במקרה. ובדקות האלה, עד שהרופא הגיע, עד שהמנתח הגיע לנתח, כי זה ממש היה מהיר, אמרתי, אוקיי, נכנסים, לא כל כך יודעים איך יוצאים. וזה החיים שאני רוצה, כאילו זה מספק אותי, אני זוכרת את הדקות האלה, דקות האימה האלה, שאת יושבת, שוכבת שם לבד, אף אחד לא בא אליך כי באמת לא צריך עדיין כלום, מחכים לרופא שיגיע, ההורים שלי מחכים בחוץ, בלי טלפון, בלי שום מסכה דעת, ואז את אומרת, וואלה, אנחנו זמנים. ובוא נעשה. אין לי מה... תעשי, תחי. וואו, זה סיפור מדהים. באמת תובנה שהגיע ב... איך אומרים? בכל רע יש טוב. אז הנה, זה פה מהמשהו הרע הזה יצא משהו נפלא, שממש עשה... הוביל לקרן אור חדשה לאורחות הדין, ובכלל לנשים, כאילו, לבגדים מכתבים ויפים. זה מאוד מאוד מחמיא לך. תודה רבה. טוב, את מאוד אובייקטיבית. אבל זה נכון, זה באמת יפה, ונותן הרגשה מאוד נינוחה ונעימה. תודה רבה. אז תודה רבה שהתארחת אצלי בתוכנית. תודה רבה לך. נעמת לי מאוד, ובהצלחה מאוד מאוד גדולה. תודה רבה.